אמור שני תבור. כאן שתיים, אתה נשמע עם רעש נוראי, אי אפשר להבין. אמור שני תבור. חיובי, חיובי, עבור. צפון מיסורי, מכאן לא מזהה. התצפית שלי עד לבית הדו-קומתי צפונה לאמיר, עבור. בינתיים אפשר לשמוע ברשתות הקשר דיווחים שמפקדים בסביבה על היערכות הכוחות שלהם. יש לזכור שאנחנו נמצאים על יד הגשר, אבל יש לחימה מסביב. שמענו כמה דיווחים מעניינים. אחד ממפקדי כוחות המשנה דיווח שעל המוצב המצרי לשעבר שבו הוא נמצא יש הרבה מאוד כלי נונטט. כלי נונטט, עכשיו התקפה אווירית, התקפה אווירית על הגשר, שני מטוסים, אחד ירה רקטות. יש עכשיו הרבה מאוד מטוסים, שני מטוסים מיגים. אחד נדלק, ראיתם? נפגע. אחד נדלק, התפוצץ לרסיסים, שתי הכנפיים עפות ממנו החוצה. מטוסי חיל האוויר כבר בעקבותיהם. כבר בעקבות... להוריד את הראש. הם התנפלו על הגשר, אני לא חושב שהם פגעו בו. פצצות נופלות, אחת נפלה, לא התפוצצה. מטוס אחד ה... בידון, שני בידונים נפלו, הנה שני, הופה פה, אחד נופל ישר על החול. מטוס אחד בוער, הוא דפוק. רד! שלנו! זהו, ירד, טרח, איזה התפוצצות אדירה של אש ועשן, נדמה לי ששני מטוסים או שלושה אולי. איך עשה גיגול בעצמי? זה זהב טוב. זה עבדו. חבר'ה, זה מצולם על זה. מצוין. ושלהם? היסטוריה, כן. המקלב שלנו פתח באש עכשיו. על עוד שני מטוסים, הם נעלמו. נעלמו מאחורי האופק. אז תראו על המיראז'ים, עבור. יפה, זה מעט, הייתם צריכים להוריד לפחות חצי. אבל זה היה סוחוי חדש. 41, כאן 11, 73, נראה 2 כבר, לא. לא לראות, זה מיראז'י. כן, כרגע נגמרה התקפת המטוסים המצרים על הגשר, אני מקווה שזאת האחרונה. עכשיו אפשר קצת לראות, העשן עולה מהגשר, הם לא פגעו נדמה לי בגשר. יש איזה שתיים או שלוש מדורות של מטוסים שלהם. כאן שתיים, יפתח ממשיך להתקדם, לאט אבל בביטחון. הוא נדלק באוויר והתפוצץ. שני מטוסי אויב פה בקרבתי נפלו, עבור. אחד נפל אצלנו פה בעצם. הנה, זה ביחד שלושה. 40, כאן 41 משני עבור.